והרטיט את הלבבות. אני רואה שאנחנו רואים כאן משמאלנו את דמשק באופק. כן, נכון, משמאלנו אנחנו רואים את דמשק ואת כל האזור, כולל העיר קונטרה, ויותר ימינה אנחנו רואים את כל אצבע התחולה, וישר לפנים את כל הרמה הסורית שכוחותינו כבשו אותה. מה, אתה מחליק כאן בשלג? אנחנו מנסים ללמוד, נופלים הרבה, אולי נלמד במשך הזמן. הטייס שלנו, סגן גד, עשה היסטוריה בהיותו בין הראשונים שנחתו על פסגת החרמון. גד, מה הרגשתך? הרגשה שזה פעם ראשונה, למעשה זה פעם שנייה. לפניי כבר היה אחד. מקום יפה מאוד, נוף מרשים, השלג גם כן מרשים. טסת כבר, נחתת כבר על גבהים כאלה? לא, זה הפעם הראשונה שאני נוחת בגובה כזה, זה גובה די רציני, 7,000 רגל. זה, משם אתה יכול גם לראות שאתה נמצא מעל עננים. אתה מרגיש שעשית איזו היסטוריה קטנה? לא, לא חושב שהיסטוריה קטנה, היה כבר אחד לפניי. בכל זאת היית בין הראשון, הטייס העברי הראשון, בין הראשונים שנחתו על פסגת החרמון. יכול להיות שלפני 2,000 שנה היו גם כן טייסים, אבל לא נשארו שרידים. אני מבין שבדרכנו לחרמון יכולנו לראות את דמשק שם באופק. נכון, ראינו אותה, הייתה אמנם במרחק של כ-60-50 קילומטר, ראינו אותה במקצת. היו לך בעיות בנחיתה על ההר? הייתה שם רוח רצינית, כ-30 קשר, אבל הגישות היו בסדר ולא היו שום בעיות. ראיתי שבכל זאת הצלחת למצוא שכבה פנויה משלגים. מה היה לכל ההר היה מכוסה בשלג? יכולת לנחות במצב זה? השאלה היא אם השלג הוא רך או קשה. אם במידה והוא קשה, אז אפשר למחות עליו. אחרת הגלגלים ישקעו והמטס גם כן. מאיפה הגעת אל החרמון? הגעתי מהדרום. לפני זה פיניתי פצועים מאזור עזה, מאזור רפיח, ומסיני אבו עגילה. כמו כן גם משכם, ג'נין. וזהו. מה החוויה שהשאירה עליך המלחמה, החוויה העמוקה יותר?